היי, שלום. אנחנו שוב אחרי פרק של אופוריה, פה בשביל לעשות קצת סדר בבלגן ולדבר על נושאים שמטרידים גם הורים למתבגרים, גם בני נוער ובכלל. היי, דורלי. היי, נת. אז באמת, אנחנו אחרי פרק מאוד מאוד סוער. פרק מאוד וטעון, קשה. וטעון וקשה לצפייה. ובאמת שאנחנו שתינו ישבנו וחשבנו על מה נדבר בעקבות הפרק הזה, שזה נושא קשה בפני עצמו. כי על מה אפשר לדבר אחרי שרואים כזה פרק? ובאמת מה שהחלטנו בסופו של דבר, שמה שאנחנו מדברות היום זה על הסכנות שעורבות לילדים שלנו כשהם יוצאים החוצה. שאנחנו לא מדברים על החוצה שקורה במהלך היום, בשגרה. זאת אומרת, אנחנו לא מדברים על שעות הפנאי שלהם. לא, בעצם. ממש לא. אבל אנחנו כן מדברות על הנושא של היציאות בערב, שזה נושא שבמקרה הטוב יש לנו קצת אינפורמציה לגביו, ובמקרה הפחות טוב אין לנו שום אינפורמציה עליו. מה לגבי היציאות הזה כל כך מבהיל הורים? דבר ראשון, לאיפה הם הולכים? דבר שני, מי הולך להיות שם חוץ מאשר הם? איך הם מגיעים לשם? בקיצור, כל הדברים האלה... שגם אין לנו שליטה עליהם בעצם. נכון, אם היינו יכולים, היינו בעצם לוקחים את המתבגרים שלנו מגיל 14, סוגרים אותם טוב בחדר, זורקים את המפתח לים, ובגיל 19 נותנים להם לצאת החוצה. שבעצם בוא נראה את המתבגר שאמא שלו תסגור אותו בחדר, כי כבר שמענו את כל הסיפורים נכון. של המתבגר שקופץ מהחלון, נכון. של זאתי שמחליפה בגדים במעלית, נכון. אל תתפרי של האישה החברה שלה מכסה, זאת אומרת, נכון. אין לנו באמת דרך. אין לנו את היכולת. ואת יודעת מה? מסתבר שהיציאות הליליות האלה, דווקא המקומות המסוכנים מבחינת היציאה לשעות החשיכה, כשאין לנו מושג מה קורה שם, זה משהו שנורא נורא חשוב להתפתחות של המתבגר. אוקיי, אז בוא ניקח רגע פאוזה ונבין את מערכת ההפעלה של המתבגר, כי זה גם משהו שנורא חשוב שמתבגרים, אגב, ידעו שקורה להם. נכון, נכון. אז באמת הדבר הראשון שזה משרת, זה את ההתפתחות הנוירולוגית שלהם. בעצם מבחינה הנוירולוגית, המתבגר בגיל שלו צריך להיות חשוף להמון המון גירויים. את יודעת, הרי המתבגרים, אנחנו יודעים את זה על הבתים שלנו, הרי הם שומעים מוזיקה בקולי קולות, הם רואים את כל המצגות וכל מה שהם מורידים מהיוטיוב בכל המסכים במקביל. הגירויים האלה שמתאפשרים להם בסביבה החיצונית, זה באמת משהו שחשוב נורא. עכשיו, אנחנו ההורים... זאת אומרת, כל הסיפור הזה שקורה במועדון, זה משהו שמתבגר זקוק לו נוירולוגית בכלל. נכון, עכשיו, אנחנו ההורים הרבה פעמים מנסים לבסט את זה, ואי אפשר. בגילאים האלה, הוויסות הוא מילה מיותרת. עכשיו, עוד דבר שקשור באמת להתפתחותי, זה הרצון שלהם לקחת סיכונים ולבדוק גבולות. שזה שווה לדבר על זה רגע, כן. כי רוב המתבגרים כשאנחנו באמת מסתכלים, נמצאים במקום הזה של לקחת סיכונים, אבל הסיכונים שהם לוקחים סיכונים מחושבים. נכון, זה המתבגרים הנורמטיביים. מה הם עושים? הם עושים ספורט אתגרי, הם מעשנים נרגילה, הם מקשקרים לאמא ואבא. הם לא מכינים שיעורי בית, אבל הם כן ניגשים ל... ראינו את זה גם בסדרה. נכון, נכון. זאת אומרת, שהוא אומר שיש לו מתכונת באזרחות או משהו כזה. נכון, נכון. אז הם לוקחים את הסיכונים המחושבים, הם צריכים לבדוק את הגבולות. נכון. וזה דברים שאנחנו גם עשינו בתור מתבגרים. אבל הבעיה היא שיש מצבים, כמו שמציגה הסדרה אופוריה, שמגיעים לקיצוניות. שזה המקומות הלא נורמטיביים. שזה המקומות שהם פחד אלוהים. שאנחנו מדברים על סמים קשים. כשאנחנו מדברים על ילדים שהולכים עם סכין קפיצית בכיס, אין אינסטינקט פחד. וזה באמת מה שמרגישים מתבגרים בשלב הזה. וזה חלק התפתחותי שהוא אינהרנטי נכון, לגמרי נכון, לגיל נכון. הזה. מה עוד? מה עוד? הנושא של גיבוש זהות. שילדים מתבגרים, זה באמת השלב שהם מגבשים את הזהות החדשה שלהם. הזהות שתיקח אותם קדימה. הם יודעים הכל. זה אפרופו גם בית ספר ותלבושת אחידה וכמה כולם אותו דבר שם. נכון. לכן אנחנו זקוקים למועדונים ואנחנו זקוקים ל... נכון. באמת, וכאן גם המקום להגיד כמה מילים על הסלקציה, נכון, אני חושבת. נכון. כי באמת בגיל הזה... איזה שברון לב זה. המתבגרים שלנו כל כך כל כך זקוקים מצד אחד להיות חלק מחברת השווים. נכון. ולהיות חלק... אלה שמקבלים את כרטיס הכניסה. נכון. גם המטאפורי נכון. למועדון. נכון. ומצד שני... זה זקוקים לבניית זהות אינדיבידואלית. נכון, נכון. ואנחנו רואים שם באמת בפרק את כל הדחויים האלה. ההומוסקסואל והערבי ונוי, שבאמת הם לא עברו את הסלקציה, וזה מזעזע. איזה חוויה נוראית ילד עובר. אין הרבה ילדים שחוזרים הביתה ומספרים למחרת שהם נשארו בחוץ. הם אומרים, היה מגניב, היינו במסיבה. הם גם לא חוזרים הביתה כי הם מתביישים. נכון. הם נשארים הרבה פעמים בחוץ, נכון. ואז קמות כל המסיבות האלטרנטיביות נכון. האלה וזה. אבל נכון. צריך להבין שזה באמת, שוב, עוד אחד מהדברים שאין לנו שליטה,
אבל זה באמת משהו ששורט שם את ההארד דיסק של המתבגר, ומפריע לגיבוש הזהות ולדימוי העצמי, אפרופו מה שדיברנו. נכון. מה עוד? על מה זה, על מה, על איזה עוד צורך זה עונה? הם באמת בבילויים שלהם, בלילה, בחוץ, הם מקבלים הכל חזק, מהר, מיידי, משקר בחף. זאת התחושה שהיא מאוד מאוד כיפית. אוקיי, תחושה אז מה, מאוד, מאוד. מה עושים עם זה? אני הורה למתבגר, אוקיי. אני מתבגר, איך אנחנו חיים נכון, עם זה? נכון, נכון, זו שאלה טובה. במיוחד אחרי כזה פרק מזעזע. כי הבנו שלקחת להם את זה, זה לא נכון, כי הם צריכים את זה התפתחותית. מצד שני, באמת, איך אנחנו שורדים מול הדבר הזה? אז דבר ראשון, ההורים צריכים להבין שאין את הפנטזיה שאני אוכל לשלוט ולנהל את החיים של המתבגר. אין דבר כזה. יש הורים שאומרים, רגע, אני צריך לשחרר, אז אני משחרר. אנחנו הרבה פעמים נורא קל לנו לשים את אבי, ולצאת כאילו בסדר, זאת ואנחנו הפקירות. ואנחנו גם לא רוצים להיות בצד השני של הרצף של ההורה שאוכל להם כל הזמן את הראש, סליחה. נכון. שם את הלא שלו במקום נורא נורא מוקדם, זאת אומרת, וכאן פנייה נרגשת להורים, באמת. מתבגרים זקוקים לקבל את הכן גם במקומות האסורים. זאת אומרת, נכון. אנחנו כהורים צריכים לעשות, באמת חושבים על איפה אנחנו שמים את הלא, נכון. והלא הזה צריך שתהיה לו משמעות. נכון, נכון זאת מאוד. זאת אומרת, אני יכולה להגיד לילדה שלי, את יכולה לעשות פירסינג בגבה, אבל בלשון את לא יכולה נכון. לעשות. את יכולה זאת לא להכין שהוא... חלק מהדיבור עם המתבגר, וזה אנחנו יודעות באמת משיחות עם מתבגרים, שהמתבגר אומר, תלכו קצת לקראתי. נכון. כל הזמן אומרים לי רק מה לא. אני רוצה לדעת שאם לא מרשים לי לחזור לבד, או לצאת למקומות מסוים, אני רוצה לדעת מה כן מרשים לי. אנחנו חייבים לקבל אינפורמציה מהמתבגר שלנו. עוד פעם, כמו שאת אומרת, לא לאכול אותו ראש ורק מי מביא סיגריות ומי שוכבת עם מי ומאיפה יש אלכוהול, אלא לקבל ממנו תשובות שיתנו לנו אינפורמציה לגבי הסכנות שהם חשופים אליהם. ואם מה זה אומר? שלנו, זה אומר סוג המועדון. נכון. זה אומר באמת... מי הולך להיות שם? באמת כל הסכנות האלה שפירטנו בהתחלה. ואם אנחנו לא משיגים אינפורמציה? ואם המתבגר לא משיג אינפורמציה, לנקוט בשיטות מודיעיניות. אתם יכולים שזה לדבר עם הורים. שזה משהו שקיים נכון, כל משמרות ההורים. נכון, וכל... שזה משהו נורא נורא חשוב. אם אתה לא בטוח לאיזה מועדון הילד שלך הולך, תלך ותבקר שם. את יודעת, הרבה פעמים הורים שואלים אותנו, איך אני יכול לדעת אם, אני, אם לי יש את הבן הזה, שאני צריכה ללכת בערב לחפש במועדונים, ולהסתכל איפה הוא מסתובב, איך אני באמת יכולה לדעת? אז אני... דבר ראשון, אנחנו הורים של הילדים האלה כבר שנים. בואו נגיד ככה, לא התנענו את המכונית הזאת מאתמול. אני חושבת שבעיקר מה שאנחנו אומרות תמיד להורים זה תבדקו את התפקודים של הילד שלכם באזורים אחרים בחיים. תסתכלו על כל המפה, איך הוא בבית הספר, איך הוא עם חברים, איך... אם הוא באיזושהי תנועת ספורט, קבוצת ספורט. נכון, זאת אומרת, אם הוא מתפקד טוב בכל מיני תחומים אחרים, אם הוא מגלה אחריות, אם הוא לא מנותק, סביר נניח שאנחנו יכולים להיות בשקט. ובאמת כל הדמויות בסדרה פה הן דמויות מאוד קיצוניות. נכון. שלגביהן נורא נורא ברור לנו גם כהורים וכצופים שצריך להיות מודאגים. נכון, נכון. עוד טיפ נורא נורא חשוב שאנחנו אומרים את זה באמת, הצופים שלנו, אנחנו יודעים שיש, זה הורים לילדים בכל מיני גילאים, וגם מתבגרים שרואים ומדברים על הנושא הזה. אנחנו לא רוצים להגיע למצב שבגיל 17 נדבר איתו פעם ראשונה על אלכוהול, ובגיל 18 נדבר איתו פעם ראשונה על נהיגה בטוחה. אנחנו רוצים, מהיום שהילדים שלנו נולדים, שוב אנחנו אומרות את זה, לדבר איתם על החיים ועל הסכנות שלי מצורפות אליהם כבר מההתחלה. זאת אומרת, כי... עכשיו, אחרי נכון. הצפייה בפרק הזה, נכון. יש לכל הורה הזדמנות לספר נכון. על הדבר הזה. ואת יודעת מה, הסדרה הזו, שאנחנו שומעות הרבה דברים על הסדרה הזו, אבל דווקא הסדרה הזאת, שהיא כזאת קיצונית, היא דווקא זו שמאפשרת לנו לעשות את הדיבור נכון. הזה. זאת אומרת, אנחנו יודעים... באזור בטוח. נכון. אנחנו יודעים שאנחנו ברוב הבתים נורמטיביים ואחרים, אבל בואו נדבר על המצבים הקיצוניים. מה קורה כשהדברים מסתבכים? מה אנחנו עושים אז? אני חושבת לסיום, באמת להגיד איזושהי אמירה פה, גם על הפרק ש... באמת הרוצח, או כל האלה שלוקחים את הסיכונים יותר מדי, הם חלק מהחברה שלנו, נכון. הם חלק מהתרבות שלנו, הם גדלו באיזשהו בית. כשהילד שלי יוצא מהבית, זה כמו שאני יוצאת לנהוג בכביש, וכמה שזה חשוב, שיהיו שם נהגים שנוהגים טוב. נכון. שיהיו שם ילדים שחונכו כמו שצריך, שיודעים להיזהר מהסכנות, שיודעים לקחת את הסיכונים המחושבים. וזה עלינו ההורים. נכון. אז ניפגש בפרק הבא. אוקיי. Okay.